בוקר טוב, תלמידים יקרים. תודה שהצטרפתם למערכת השידורים הלאומית של משרד החינוך. שמי סיגלית בן צור, ואנחנו היום מתעסק עם הריבוע. אנחנו היום נלמד על הריבוע מתחילתו ועד, ועד סופו, מה שאפשר. אז מה אנחנו נראה? אנחנו נתחיל בהגדרת הריבוע, אנחנו נלמד על תכונות של ריבוע ועל נוכיח את המשפטים במידה וצריך. נדבר על חישובי זוויות, צלעות, שטחים והיקפים, הן של ריבוע והן של צורות אחרות. אנחנו נדבר מתי מרובע מסוים הוא ריבוע, נעשה חזרה תוך כדי על מרובעים אחרים, על דלתון, מגבילית, מלבן ומאוין, ונראה שאלות חישוביות. אז מה אנחנו יודעים? קודם כל הגדרת ריבוע, מרובע שכל צלעותיו שוות וכל זוויותיו ישרות, כמו שאנחנו רואים פה. כל הצלעות שלנו שוות זו לזו, וכל זוויותיו בנות 90 מעלות. כמובן שכל תכונות המקבילית מתקיימות גם בריבוע, כל זוג צלעות נגדיות שלו מקבילות. כל תכונות המלבן מתקיימות בריבוע, אז מה עם תכונות המלבן? הלחסונים מאונחים זה לזה, כל תכונות המאוין מתקיימות בריבוע, סליחה, לגבי המלבן, כל הלחסונים שווים זה לזה, תכונות המאוין, הלחסונים חוצים את זוויות הריבוע ומאונחים זה לזה. אז בואו נראה מה אנחנו מסיקים כתוצאה מכך. הלחסוני הריבוע חוצים זה את זה, ויות והלחסונים שווים זה לזה כמו במלבן. הלחסוני הריבוע חוצים ושווים, לכן אנחנו נסמן את AO שווה ל-OB שווה ל-OC שווה ל-OD. כן? הלחסונים חוצים זה את זה ושווים זה לזה. עוד אנחנו יודעים, OA, שהלחסוני הריבוע מאונחים זה לזה, יש לנו 90 מעלות. בואו נראה מה אנחנו מסיקים, והלחסוני הריבוע חוצים את זוויותיו. אם כל זווית היא ב-90 מעלות, הרי שהוא חוצה זווית, יש לנו כאן 45 מעלות. כל אחת מחצאי הזוויות שווה ל-45 מעלות. מה אנחנו רואים? מה אנחנו מסיקים? קודם כל התקבלו לנו ארבעה משולשים שווי שוקיים וישרי זווית חופפים. 45, 90, 45, 45, 90, 45, ארבעה משולשים שווי שוקיים וישרי זווית. מה קורה לגבי מציאת שטח הריבוע? מציאת שטח הריבוע, אז כמו שאנחנו יודעים, זה מכפלת הצלעות הסמוכות בריבוע נותנת שטח הריבוע. אבל גם היות ויש לנו כאן ארבעה משולשים, יש לנו כאן ארבעה משולשים חופפים ישרי זווית ושווי שוקיים, הרי והלחסונים מאונחים זה לזה, הרי גם פה אנחנו נקבל את מכפלת הלחסונים חלקי 2, אנחנו נקרא לדוגמה ל-EDB ול-BEB, כמובן גם BAE גודל B וגם EC גודל B, כי האלכסונים חוצים זה את זה ושווים זה לזה. אנחנו יכולים להסתכל על זה כשטח משולש ABD כפול 2, לכן זה 2B כפול B חלקי 2 כפול 2. למה כפול 2? כי יש לי שני משולשים כאלה, לכן זה פעמיים B כפול פעמיים B, אלכסון כפול אלכסון חלקי 2. מכפלת האלכסונים חלקי 2 נותנת לנו את שטח הריבוע. אז מה אנחנו יכולים למצוא? נאמר לנו שאורך צלע הריבוע 8 סנטימטרים. כל צלע של הריבוע 8 סנטימטרים, והנקודות M ו-N הם אמצעי הצלעות A, B ו-DC בהתאמה. אוקיי, זאת אומרת, אם AM שווה ל-MB, אז זה 8 סנטימטרים, כל קטע כזה הוא 4 סנטימטרים, גם BC אורכו 8 סנטימטרים, גם DN שווה ל-NC, כי N היא נקודת האמצע של DC, 8 חלקי 2, גם זה נותן לנו 4 סנטימטרים, וגם זה 4 סנטימטרים, כל צלע בת 8 סנטימטרים. שימו לב שדרך הנתונים הללו אנחנו יכולים לגלות המון המון דברים, לדוגמה, אנחנו יכולים לראות שהמשולש DAM, יש לי את אורכי שני הניצבים, 4 ו-8, לכן אפשר למצוא את היתר באמצעות פשפט פיתגורס. אנו רואים שהמשולש BCN והמשולש DAM יהיו שני משולשים ישרי זווית חופפים, כי יש לנו צלע זווית צלע, צלע זווית צלע.
אנחנו יכולים עוד לגלות שהיות ו-MB שווה ל-DN, כל אחד מהם 4 סנטימטרים, אבל גם MB הוא חלק מ-AB שמגביל ל-DC ושווה לו, הרי שיש לנו זוג, אם נסתכל על המרובע, M, B, N, D, יש לנו זוג של צלעות נגדיות מקבילות ושוות, ולכן המרובע שלפנינו הינו מקבילית. אנחנו עוד יכולים לדעת אם ככה, שסכום שני השטחים של שני המשולשים הללו, יהיה למעשה שטחו של המקבילית. למעשה שטחו של המקבילית מורכב משני משולשים ישרי זווית חופפים, M, A, D, ו-N, C, B. בואו נראה איך זה בא לידי ביטוי. אז אמרנו, נאמר לנו, חשבו את שטח משולש AMD. אנחנו כבר אמרנו ש-AM שווה ל-MB שווה 4 סנטימטרים, ולכן שטח של המשולש AMD, מכפלת הניצבים חלקי 2, מכאן ש-AM כפול AD חלקי 2, 8 כפול 4 חלקי 2, אנחנו נקבל פה 16 סמר. ואם המשולש DAM הוא 16 סמר, הרי גם שטחו של המשולש BCN יהיה 16 סמר. וכי למה? שני המשולשים יהיו חופפים לפי צלע BC ששווה לצלע AD, גם זו 8 סנטימטר. אנחנו יודעים ש-N היא נקודת האמצע של DC, לכן DN שווה ל-MC, גם זה 4 סנטימטר. וכל אחת מהזוויות של ריבוע 90 מעלות. אנחנו גם הוכחנו אפילו מדוע מרובע MBND מקבילית, אני חוזרת, היות ו-AM שווה ל-MB, כל אחד מהם 4 סנטימטר, כי אמרו לנו ש-M היא נקודת האמצע, באותה מידה גם הנקודה N, NC שווה ל-DN, ולכן נסמן באותו סימן 4 סנטימטר כל אחד. שימו לב שהמרובע MBND מורכב מזוג של צלעות נגדיות מקבילות זו לזו, כי זה חלקים של קטעים מקבילים, מקבילים ביניהם, והזוג הצלעות שמקבילות הן גם שוות זו לזו, מרובע שבו זוג אחד של צלעות נגדיות מקבילות ושוות הוא מקבילית. אז כדי לחשב את שטחה של המקבילית, שימו לב שאנחנו יודעים שזה 4 סנטימטר, והגובה היורד לצלע הינו 8 סנטימטרים כאורך צלע הריבוע, ולכן 8 כפול 4 הוא 32 סמר. זה שטחו של המקבילית. זוכרים שמצאנו שזה מחציתו 16 סמר, וזה מחציתו 16 סמר. השטח של הריבוע כולו 8 כפול 4, 8 כפול 8, זה ייתן לנו את שטח של הריבוע, ייתן לנו 64 סמר. זאת אומרת, המקבילית DMBN היא למעשה מחצית משטחו של הריבוע. עוד נאמר לנו, חשבו את אורך הצלע DM ודייקו עד שתי ספרות. אוקיי, DM זה היתר במשולש DAM, זה בדיוק יהיה כמו אורכו של היתר BN במשולש BCN, ולכן זה לא משנה אם אנחנו נמצא את אורך היתר NB או את אורך היתר MD. בכל מקרה, אנחנו משתמשים במשפט פיתגורס. 8 בריבוע ועוד 4 בריבוע ייתן לנו את NB בריבוע. לכן 64 ועוד 16 שווה ל-NB בריבוע. נקבל פה 70, 80 שווה ל-NB בריבוע, ושורש של 80 זה בערך 9. אם שורש של 81 זה 9, זה יוצא 8.9. אפשר באמת לבדוק את זה אם כל כך רוצים. אנחנו נעשה, כולם במחשבון יעשו שורש של 80, ולכן זה יוצא לנו באמת 8.9. 8 נקודה, ממש ממש מדויק, 8.94. זה בסדר גמור. בואו נמשיך. קיבלתם כאן מטלה לעבודה עצמית, תצאו רגע להפסקה בת 10 דקות, ואנחנו נחזור מיד בתום ההפסקה. אפשר לקרוא את השאלה הזו ביחד. המרובע ABCD הוא ריבוע,
A, B, C, D הוא ריבוע. מה זה אומר? בואו תחזרו להגדרה. אלכסוניו נפגשים בנקודה M. מה זה אומר? האלכסונים זוכים, חוצים זה את זה, שווים זה לזה, מאונחים זה לזה, וחוצים את זוויות הריבוע. נתון גם ש-AC, AC מקביל ל-GE, ואנחנו צריכים להוכיח שהמשולש BGE הוא משולש ישר זווית, ואם בכלל המשולש BGE יכול להיות משולש ושוקיים. ולכן, תעשו בבקשה את המטלה, ואנחנו יוצאים להפסקה, אנחנו נחזור מיד אחרי המטלה. תודה רבה.
טוב, תודה שחזרתם אלינו. בואו נראה איך הצלחתם את המטלה הזו וכמה פשוטה היא הייתה עבורכם. ממש שום דבר. אז נאמר לנו שהמרובע ABCD הוא ריבוע, בריבוע כל הצלעות שוות וכל הזוויות בנות 90 מעלות, ואנחנו יודעים שהאלכסונים מאונחים זה לזה וחוצים זה את זה ושווים זה לזה. מה שתגידו, הכל מתקיים פה בצורה המשוכללת הזו. אבל עוד נתון לנו גם שמשולש, שנתון ש-AC מקביל ל-GE. כלומר, אם AC מקביל ל-GE, אז גם חלק מ-AC מקביל ל-EG. עכשיו שימו לב, שאם הזווית הזו ב-90 מעלות, הרי ש-GE מקביל ל-MC, ולכן גם הזווית BGE תהיה ב-90 מעלות. למה? כי לתהיינה שתי זוויות שוות, שתי זוויות מתאימות בין ישרים מקבילים, בין שוות זו לזו. אנחנו גם יודעים שהלכסוני הריבוע חוצים את זוויות הריבוע. ואם כל זווית בריבוע שווה ל-90 מעלות, הרי שמחצית הזווית, הזווית הזו בת 45 מעלות, ולכן גם הזווית MBC בת 45 מעלות, אבל גם הזווית BEG חייבת להיות בת, הזווית הזו גם חייבת להיות 45 מעלות. למה? אלה הן שתי זוויות מתאימות השוות בין שני ישרים הנחתכים בין ישרים מקבילים. ולכן אם עכשיו אנחנו רוצים להבין, תסתכלו רגע על המשולש BGE. קודם כל המשולש BGE, אנחנו מסיקים כמה דברים, הוא דומה למשולש BMC, 45-90-45. הזווית MBC היא זווית משותפת, 90-90, וגם זו זווית 45-45 לפי זוויות מתאימות בין ישרים מקבילים, או לפי סכום זוויות במשולש. כלומר, המשולש BGE דומה למשולש BMC. זאת אומרת, המשולש BGE הוא לא רק משולש ישר זווית, משולש שבו שתיים מזוויותיו שוות הוא משולש ושוקיים, ויש לנו כאן 45-45, אלה תהיינה זוויות הבסיס, ולכן המשולש BGE הוא גם משולש ושוקיים וישר זווית. מטלה קצרה, פשוטה, ואנחנו ממשיכים הלאה. אז מה יש לנו כאן? זה אנחנו פתרנו, ראינו כבר, מתי מרובע הוא ריבוע? אוקיי, מעוין בעל זווית ישרה הוא ריבוע. אילו היינו יודעים שהמרובע A, B, C, D הינו מעוין, מעוין, כל הצלעות שוות, הכל טוב ויפה, אבל יש לו זווית אחת שהיא ישרה, בעל זווית ישרה, 90. אם הזווית A ב-90, הרי שגם הנגדית שלה, C חייבת להיות 90, כי זוויות נגדיות במעוין שוות זה לזו. אבל להיות והישר C, D, מקביל לישר BA, הרי ששתי אלה תהיינה זוויות סמוכות, שוות, בין ישרים מקבילים, כי ביחד הן משלימות ל-180, לכן אם זו 90, גם זו 90. אבל אם הזווית B שווה ל-90, הרי שגם הזווית D חייבת להיות שווה ל-90, כי היא זווית נגדית לה במעוין. לכן קיבלנו כאן מרובע, שלא רק כל צלעותיו שוות, גם זוויותיו שוות, ולכן המרובע שלפנינו הוא ריבוע. לכן מספיק לומר מעוין בעל זווית ישרה, ולא משנה איזו זווית ישרה, אחת צריכה להיות ישרה כדי שכולן תהיינה ישרות. אבל יש לנו עוד משפטים שדרכם אפשר לדעת מתי מרובע מסוים הוא ריבוע במידה, ויש לנו מעוין שהאלכסונים שלו שווים זה לזה, אז קודם כל יש לנו מעוין. מעוין, על פי הגדרתו, כן, כן, אנחנו כבר יודעים, וחרשנו על זה, מרובע שכל צלעותיו שוות זו לזו. אז יש לנו AB שווה ל-AD שווה ל-DC שווה ל-BC, יש לנו מעוין. אבל אנחנו עוד יודעים שהאלכסונים שווים זה לזה. בואו נסרטט את האלכסונים. כלומר, אורכו של AC שווה ל-BD, נכון? הכל טוב ויפה, אבל אנחנו גם יודעים שבמעוין האלכסונים חוצים זה את זה. זה לקוח מהמקבילית. לכן נסמן את BO ששווה ל-OA, ששווה ל-OD, ששווה ל-CO. מכאן מה קיבלנו? קיבלנו כאן ארבעה משולשים, נכון? ארבעה משולשים שווי שוקיים שהם חופפים לפי צלע צלע צלע. מכאן אנחנו יודעים שהזווית הזו, C1,
שווה לזווית A1, ששווה לזווית D1, ששווה לזווית B1, נכון? אבל המשולש הזה גם חופף למשולש BOC, מכאן שהזווית B1 חייבת להיות שווה לזווית B2, אם תהיינה זוויות מתאימות שוות במשולשים חופפים, ששווה לזווית C2, ש-B2 חייבת להיות שווה לזווית A2, שחייבת להיות שווה לזווית D2, כאלה משולשים שווה שוקיים חופפים. מכאן אנחנו מבינים שאם אנחנו רוצים שהמשולשים הללו כולם יהיו משולשים שווה שוקיים, כמו שאנחנו קיבלנו חופפים, אנחנו מבינים שהזווית A חייבת להיות שווה לזווית D, שווה לזווית C, שווה לזווית BA, כל אחת מהן תהיה בת 90 מעלות. לכן מעוין בעל האלכסונים השווים, דרך אגב אפשר גם לראות את זה, דרך המשולש ABC, שחופף למשולש ADC, נכון? נקבל שזו שווה לזו, וזו שווה לזו, וכל זו שווה לכל זו. זאת אומרת, לא היינו חייבים גם להראות את כולם. לכן מעוין בעל האלכסונים שווים זה לזה הוא ריבוע. מה עוד? מלבן בעל האלכסונים המונחים זה לזה הוא גם ריבוע. במלבן, כל הזוויות שלנו בנות 90 מעלות. אנחנו יודעים שהאלכסוני המלבן שווים זה לזה וחוצים זה את זה. זה שווה לזה, שווה לזה, שווה לזה, נכון? מלבן בעל האלכסונים המונחים זה לזה הוא ריבוע. אז מה אנחנו יודעים עכשיו? אנחנו יודעים שאם הצלע הזו A, גם הצלע הזו A, והצלע הזו B, גם הצלע הזו B. אבל אנחנו יודעים גם שהאלכסונים שווים וחוצים זה את זה. לכן אם זה גודל C, רק רגע, אם זה גודל C, גם זה גודל C, C, C. שימו לב שאנחנו מקבלים כאן משולש ש... אנחנו רואים, בוא נקרא ל-O נקודת מפגש האלכסונים, אנחנו יודעים שאורך הקטע, בוא נחשיף לנו אותיות A, B, C, D, בוא נראה ש-AO שווה ל-OC, נכון? AO שווה ל-OC, מה עוד אנחנו יודעים? אנחנו יודעים גם ש-DO שווה ל-OB, כי האלכסונים חוצים ושווים זה לזה, נכון? אז אנחנו מקבלים מכאן שהמשולש A, D, B הוא חייב להיות מה? יש לנו כאן D, O שווה ל-O, B, נכון? D, O שווה ל-O, B. יש לנו כאן, יוצא לנו שיש לנו משולש ש-A, O הוא תיכון, הוא מחלק את הצלע אליה, הוא מגיע לשני חלקים שווים, נכון? ואנחנו מקבלים מה עוד? שדרך חפיפה נקבל שהזווית הזו שווה לזווית הזו, B1 תהיה שווה ל-B2, D1 תהיה שווה ל-D2, מכאן שהאלכסונים אחד לשני, הקשר ביניהם שמתפקדים גם בתור גובה וגם בתור חוצה זווית וגם בתור תיכון, מכאן שהמשולשים שהתקבלו לנו הם משולשים שווה שוקיים חופפים, ולכן הצלע AD שווה לצלע AB. אנחנו יודעים שהאלכסונים מאונחים זה לזה, ואם האלכסונים מאונחים זה לזה, אז אנחנו מקבלים שגם DO שווה ל-OB, וגם AO מאנח ל-DB במשולש שבו הגובה הוא גם תיכון, הוא משולש בשוקיים, ולכן הצלע AD היא לא יכולה להיות שונה בגודלה מהצלע AB, הן חייבות להיות צלעות שוות במשולש, ולכן זה יהיה שווה ל-A, וגם זה יהיה שווה ל-A, כי מתקבלים לנו כאן משולשים בשוקיים, מתוקף זה שהאלכסונים מאונחים זה לזה וחוצים זה את זה. ולכן כל מלבן שהאלכסוניו מאונחים זה לזה הוא ריבוע. יש לנו גם מלבן בעל אלכסון שהוא חוצה זווית הריבוע. אוקיי, אין לנו שום בעיה. אנחנו יודעים שהצלע הזו שווה לצלע הזו, הצלע הזו שווה לצלע הזו, ומלבן כל הזוויות שוות ל-90. לא משנה איזה אלכסון אנחנו נעביר, נאמר לנו שהוא חוצה זווית. אוקיי, חוצה זווית. זו בת 45 מעלות, הרי שגם זו בת 45 מעלות, נכון? איך אנחנו מבינים מכאן שכל יתר הזוויות גם תהיינה 45 מעלות כתוצאה מכך שהוא חוצה זווית? איך נקבל שכל הצלעות תהיינה שוות? שימו לב שברגע שאנחנו מעבירים כאן חוצה זווית, הרי שה-90 מעלות האלה גם כן נחצים ל-2, זה 45 וגם זה 45,
קיבלנו עכשיו שאם זה 45 וזה 45, הרי שהצלע הזו חייבת להיות שווה, הצלע AB תהיה חייבת שווה להיות הצלע AD, כי קיבלנו משולש ששתיים מזוויותיו שוות, זה לא יכול להיות עם הזווית הזו, סכום זוויות במשולש 180, לכן שתי הזוויות הנוספות חייבות להיות קטנות מ-90 מעלות, ולכן AB שווה ל-AD, אז קיבלנו מלבן בעל זוג צלעות סמוכות שוות הוא ריבוע, כי ברגע ש-AB שווה ל-AD ו-AB שווה ל-DC ו-AD שווה ל-BC, קיבלנו מרובע שכל צלעותיו שוות וכל זוויותיו שוות, ולכן זהו ריבוע. מלבן בעל זוג צלעות סמוכות שוות הוא ריבוע. אנחנו יודעים שבמלבן כל הזוויות בנות 90 מעלות. ברגע שניקח זוג אחד של צלעות סמוכות ולא משנה איזה, הרי מכאן יוצא שגם הצלע הזו מגבילה לצלע הזו ושווה לה גם זו A, והצלע הזו מגבילה ושווה לצלע הזו גם זו A, קיבלנו ריבוע. כל הצלעות שוות וכל הזוויות שוות. זה לא משנה איזה זוג צלעות אנחנו בוחרים. ואם ככה, בואו נסתכל על התרגיל הבא. נאמר לנו שאלכסוני המרובע A, B, C, D נחתכים בנקודה M. שימו לב, יש לנו כאן מרובע, לא אמרו לנו מה הסוג המרובע, אנחנו רק יודעים שאלכסוניו נחתכים בנקודה M. נתון לנו שגודלה של הזווית A, D, B, הזווית הזו, שווה בגודלה של הזווית B, D, C. B, D, C, גם אותה נסמן בגודל X. אמרו לנו למעשה, שלמעשה D, B הוא חוצה זווית A, D, C. יפה. עוד נאמר לנו ש-A, M שווה ל-M, C שווה ל-D, M. בואו נסמן את זה. A, M שווה ל-M, C שווה ל-D, M. וואו, מה עכשיו אנחנו מסיקים? איך נצליח להוכיח שהמרובע A, B, C, D הוא ריבוע? על פי הגדרתו, ריבוע מרובע שכל צלעותיו שוות וכל זוויותיו שוות, או דרך אחד המשפטים ההפוכים שכרגע התעסקנו איתם, או מלבן בעל זוג צלעות סמוכות שוות, או מלבן של אלכסוניו מאונחים זה לזה, נכון? או מאוין בעל זוג צלעות, מאוין בעל זווית ישרה. אז בואו נראה מה יש לנו כאן. ברגע שאנחנו יודעים ש-BM, שימו לב שהוא מתפקד גם בתור חוצה זווית וגם בתור תיכון. ברגע שהוא חוצה זווית ותיכון, המשולש שלפנינו, איזה משולש? משולש שבו התיכון הוא גם חוצה זווית, הוא משולש שווה שוקיים, ולכן כל AD שווה לכל DC. אוקיי, אם זה גודל A, גם זה גודל A. אבל יש כאן משהו נוסף. מה אנחנו רואים מפה? שימו לב ש-DM שווה למחצית הצלע אותה הוא חוצה. אם במשולש תיכון שווה למחצית הצלע אותה הוא חוצה, איזה משולש הוא? נכון, המשולש שלנו הוא משולש ישר זווית, ולכן הזווית הזו היא בת 90 מעלות. ואם היא בת 90 מעלות ויש לנו כאן חוצה זווית, אז כל גודל X 45 מעלות. נכון? אז יש לנו כאן 45, 45 זה 90. אנחנו עוד יודעים שזוויות הבסיס הם ככה, כי הוכחנו שהמשולש ADC הוא משולש ישר זווית, לכן הזווית DAM בת 45 מעלות, וגם הזווית DCM היא בת 45 מעלות. אז יש לנו 45, 45. אבל אנחנו צריכים אם ככה, אנחנו יודעים עכשיו שה... חוצה זווית ADC שהוא גם תיכון AC הוא גם גובה, אז אוטומטית גם הזווית AMD ב-90 מעלות ששווה לזווית DMC 90 מעלות ששווה לצמודה ל-90 מעלות ששווה לזווית AMB 90 מעלות. זאת אומרת אנחנו עכשיו מקבלים גם שהמשולש ABC הינו איזה משולש? משולש ושוקיים, וכי למה? כי גם פה AM שווה ל-MC והוא גם גובה, מכאן שהוא גם חוצה את הזווית ABC. ולכן אנחנו יודעים שגם הזווית הזו שווה לזווית הזו. ואנחנו גם מקבלים ש-BM הוא גובה ל-AC, נכון? אנחנו נקבל עכשיו שהצלע הזו AB שווה לצלע BC, נכון?
אבל האם זהו ריבוע? אנחנו צריכים להראות שכל הצלעות שוות וכל הזוויות שוות. אנחנו הראינו כרגע גם פה. שימו לב שהזווית הזו שווה ל-45, וגם פה DM שווה ל-MB. אנחנו נקבל את אותו דבר, כי אנחנו מקבלים כאן שיש לנו כאן תיכון לצלע, ולכן אם אנחנו יודעים ש-AM שווה ל-MD, נכון? המשולש פה הוא גם משולש ושוקיים ישר זווית, 45, ופה זה 90, ואנחנו הראינו אם ככה, הצלע הזו שווה לצלע הזו, מה עוד אנחנו יודעים? ש-AB מקביל ל-DC. יפה, בנתון הזה עד כה לא השתמשנו. AB מקביל ל-DC, ואם AB מקביל ל-DC, אז גם הזווית הזו 45, ואם זו 45, גם זו 45, כאלה תהיינה זוויות מתחלפות שוות בנשרים מקבילים, ואנחנו גם יודעים שזה 90 מעלות. מכאן אנחנו מסיקים שאם זה 90 וזה 90, ו-AM שווה ל-MC, ו-BM הוא גובה, אז גם הזווית הזו 45 מעלות, מכאן ש-ABM הוא למעשה חופף ל-CBM, שחופף ל-CMD, קיבלנו כאן ארבעה משולשים, ישרי זווית, שווה שוקיים, חופפים, ולכן כל הזוויות פה במרובע הזה הן בנות 90 מעלות, וכל הצלעות שלו הן צלעות שוות, ולכן המרובע שלפנינו הוא ריבוע. זאת אומרת, החלק הראשוני של ADC לא השתמשנו בנתון הזה, אבל ברגע שאנחנו רוצים כבר לעבור למשולש ABC, אנחנו משתמשים בכך ש-AB מקביל ל-DC. עוד יכולנו להראות שברגע שהצלע AD שווה ל-DC, והצלע DC מקבילה לצלע AB, אנחנו מוכיחים כאן באמצעות זוויות מתחלפות וחפיפת המשולשים שהם ישרים לא רק מקבילים גם שווים, הרי שקיבלנו מקבילית, נכון? קיבלנו מקבילית שהלחסוני, שיש לי זוג צלעות שלה הן שוות, מכאן מקבילית שכל צלעותיה שוות זה מעוין, קיבלנו שהלחסונים שלנו מאונחים זה לזה, חוצים זה את זה ושווים זה לזה, לכן זהו ריבוע. יפה. האם אנחנו נצליח להראות גם שהמשולש, בואו נראה תרגיל חדש, במרובע ABCD כבר אמרו לנו שהוא ריבוע, ריבוע, מרובע שכל צלעותיו שוות זו לזו. נכון? ברגע שכל צלעותיו שוות זו לזו וכל זוויותיו שוות ל-90 מעלות, אנחנו יודעים שהלחסונים בריבוע מאונחים זה לזה. אנחנו יודעים שהלחסוני הריבוע חוצים את זוויות הריבוע, ולכן זה 45 מעלות, וגם זו 45 מעלות, גם הזווית ADO בת 45 מעלות, והזווית ODC בת 45 מעלות, והזווית DCO בת 45 מעלות, כמו שהזווית BAO 45 מעלות, גם הזווית DAO בת 45 מעלות, מעלות כמו הזווית BCO, אבל כאן נאמר ש-G היא נקודה לאלכסון BD, כך ש-AG חוצה את הזווית DAO, זאת אומרת, AG הוא חוצה זווית DAO, אז אם את 45 מעלות מחלקים ל-2, הרי שכל זווית שמתקבלת היא בת 22.5, לכן אנחנו נכתוב פה 22.5 מעלות, וגם פה 22.5 מעלות. באותו אופן נאמר לנו שגם H נקודה על האלכסון BD, כך ש-HC חוצה את הזווית BCO. לכן, אם כל הזווית BCO היא מחצית מ-90.45, הרי שהזווית הזו בת 22.5, וגם הזווית הזו בת 22.5. אם ככה, מה אנחנו עכשיו יכולים לראות? תסתכלו על המשולש AGO. AGO מורכב מ-AO ששווה ל-OC, כי הלחסוני המלבן חוצים זה את זה. אנחנו עוד יודעים שהזווית הזו ב-90 מעלות, כי הלחסוני הריבוע מאונחים זה לזה, ואנחנו גם גילינו דרך חישוב זוויות שהזווית GAO בת 22.5 מעלות, כמו שהזווית HCO 22.5 מעלות. מכאן ששני המשולשים הללו חופפים לפי
זווית, צלע, זווית. אז הוכחנו כרגע חפיפה, והאם המרובע AHCG הוא מאוין, למה זה יהיה מאוין? בואו נחבר את הצלעות כך שנראה. אנחנו כבר יודעים שהמשולשים הללו חופפים מכאן שאנחנו יודעים ש-OH שווה ל-GO, אנחנו יודעים ש-AO שווה ל-OC, כי יש לנו, הוכחנו כרגע שזהו, ה-OH שווה ל-OG, זה מתוך צלעות מתאימות במשולשים חופפים, AO שווה ל-OC, זה מתוך שנתון לי ריבוע והלחסוני הריבוע חוצים זה את זה, אז קיבלנו כאן הלחסונים חוצים זה את זה, זוהי מגבילית, אבל מגבילית בעלת הלחסונים מאונחים זה לזה, מאוין. ומה עם זוויות המאוין AGCH, האם מצאנו? כן, מצאנו. אנחנו יודעים שהלחסוני המאוין חוצים את הזוויות, ואם זה 22.5, הרי שגם זה 22.5, אז כל זווית כזו 45 מעלות, הרי שגם הזווית הנגדית HCG היא בת 45 מעלות, ולכן הזווית הסמוכה לה היא בת 135 מעלות, כמו הזווית AGC 135 מעלות, זוויות סמוכות בנשרים מקבילים משלימות ל-180. לכן זאת לא בעיה למצוא את זוויות המאוין. ואם אנחנו יודעים שפה בדלת נאמר ש-OC שווה ל-A, הרי שגם AO שווה ל-A, ולכן גם OB שווה ל-A, וגם OD שווה ל-A, כי הלחסוני הריבוע חוצים זה את זה, שווים זה לזה, מונחים זה לזה, מה יהיה שטח הריבוע? שטח הריבוע מכפלת האלכסונים, אז האלכסון 1, 2A כפול אורכו של האלכסון שני, 2A חלקי 2, ולכן אנחנו נצמצם, נקבל 2A בריבוע, יהיה שטחו של המרובע A, B, C, D. מה למעשה היה לנו כאן? בואו נראה מה קיבלנו. היה לנו הגדרת ריבוע. דיברנו על תכונות של ריבוע, מה מאפיין ריבוע ואיזה תכונות נלוות יש מיתר המרובעים. למדנו מתי מרובע מסוים הוא ריבוע. ראינו מאוין בעל זוג צלעות סמוכות שוות, זהו ריבוע. סליחה, מלבן בעל זוג צלעות סמוכות שוות, זהו ריבוע. דיברנו על שטח ריבוע דרך מכפלת האלכסונים חלקי 2. השתמשנו במשפטים של מרובעים אחרים, מגבילית, מלבן, מאוין, חזרנו על משפט פיתגורס, ותסקנו עם כל יתר הדברים שלמדנו עד כה, כולל אפילו יחסי שטחים שראינו בנושא מאוינים. תודה רבה שהצטרפתם לשיעור שלנו, נתראה בשיעור הבא. כל טוב.